בבוקר התראיין השר, שר התיירות, סטאס מיסז'ניקוב, בכל ישראל, ובצורה מאוד לא מתביישת, אמר איך זה יכול, תקף את הרעיון הזה בכלל, איך יכול להיות שמדינת ישראל משקיעה כסף באזרחים שלא מביעים נאמנות למדינה ושמעיזים לדבר נגדה. זאת אומרת, הדיבור הזה של שר התיירות נכנס לתוך גבולות השיח הלגיטימי. זה לגיטימי להגיד שמדינה, איך זה יכול להיות שמדינה משקיעה כסף באזרחים של עצמה, בלי שהיא בודקת קודם בציטוטיותיהם מי הם ומה הם, והאם, ולאיזה מפלגה הם הצביעו אולי, ולמי הם נאמנים או לא נאמנים, ומה מותר להם להגיד, ומה אסור להם להגיד. זה היה חלק, זה הפך להיות חלק מהשיח הלגיטימי. הייתה פנייה ליועץ המשפטי לממשלה להעמיד אותי לדין, הייתה פנייה לשר החינוך לפטר אותי, יצא לי לראות אפילו דיון בכנסת על טיבו של מנהל עירוני א' לאומנויות שמעז לדבר עם הילדים על הכיבוש, ואני חייב לומר שאני לא מרגיש בנוח להיקרא למפגש מנהלים עם הרמטכ"ל, מאוד קשה לי עם זה, ובטח ובטח לא לככב בטבלאות רייטינג של אחוזי הגיוס של התיכוניים, כמו גם מי מקבל בונוס כבית ספר על כך שאחוזי הגיוס אצלו הם הגבוהים ביותר. בני ג'רייס חזר הביתה מעבודתו בשעה 6 בערב ביום שבת ומצא התקהלות של שוטרים ותושבים וגם עיתונאי שצילם את השוטרים תוקפים ילדים סמוך לבית שלנו שנמצא בעג'מה מול הים. תוך כדי בקשתו לדעת על המתרחש, תקפו השוטרים את גופו ושמו לו אזיקים עם ידיו מאחורי גבו. הגיע אחיו טוני שראה אותו עם אזיקים כאשר השוטרים מרביצים לו ודוחפים אותו לניידת. ניגש לברר למה הם מרביצים לאחיו, ואז השוטרים השפריצו ספרי פלפל לתוך עיניו מטווח אפס, תקפו גם אותו ולקחו את שניהם למעצר. במעצר השפריצו גץ פלפל לתוך העיניים של ג'רייס מטווח אפס גם כן, כאשר היה אזוק. בתוך חדר המעצרים התעללו בהם, הפשיטו אותם לכאורה לשם חיפוש, כאשר התעללו בהם נפשית, מילולית ופיזית. השתמשו בכללות והשפילו אותם ועברו איומים ועינויים שקשה לתאר. אני נמנעת מלתת פרטים כי אינני רוצה לחוות את התחושות הקשות שחוויתי באותו אירוע. לאחר 7 שעות של הטיפול הזה, המשטרה דרשה שבני יחתמו שאין להם שום תלונות נגד המשטרה ושהם לא יפנו לתקשורת. שתי דרישות שבני סירבו לקיים. העונש לתגובתם היה למנוע מהם לחזור הביתה אלינו, ונשלחו למעצר בית ברמלה אצל אחותי למשך 5 ימים. סיפור אישי זה הוא רק אחד מאלפי המקרים שקרו משך השנים וממשיכים לקרות תוך כדי ההרצאה הזאת. איכשהו לתחושתי, האיום הפעם גדול מתמיד, ההתנכלויות מאורגנות מלמעלה כמדיניות, לא מדובר באיזה חריג פה, חריג שם, יוזמה מקומית של שוטר כזה או אחר, אלא באמת תופעת מדיניות שחורגת מהשלל המקרים הפרטיים, וצריך להתייחס לזה כאיום על היסודות הבסיסיים ביותר של הדמוקרטיה שלנו, ולהתגונן בכל האמצעים מול האיום הזה. משהו שמאוד הטריד אותנו זה ששוברים שתיקה לא יכלו להתראיין בתקשורת לאחר שהוציאו את, לאחר שהוצאנו את החוברת. הסיבה הייתה שדובר צה"ל בעצם, או אבי בניה, או יותר ספציפית, לא אישר לנו. כלומר, היה ממש שיחה עם כל כתב צבאי שהוסבר שאסור לנו להתראיין. ובעצם היה מצב מאוד מוזר לנו, בהתחלה לפחות, שאנחנו בעיקר שמענו על החוברת שלנו בתקשורת מדובר צה"ל. כלומר, אמרו, חוברת חדשה יצאה לשוברים שתיקה, איתנו דובר צה"ל שיסביר למה החוברת הזאת בעייתית. ראש עיר של חדרה יכול להחליט יום אחד שקבוצה של פליטים שנמצאים בשטח של העיר שלו כחוק נשלחו לשם בהוראה של בית משפט כדי לעבוד במקום. הוא מחליט יום אחד שהוא פשוט לוקח אוטובוס עם כל מיני בריונים מקומיים, מעלה אותם על האוטובוס, לוקח אותם באישון לילה וזורק אותם באמצע ירושלים, ולא מתבייש להגיד, אנחנו לא פח הזבל של המדינה. אבל אותי גידלו מגיל אפס, שאם אני רואה אי צדק, החובה שלי לנסות לתקן. ואם אני רואה אפליה,
אני לא יכולה לשבת בשקט מהצד ולא לעשות דבר. ואם אני חושבת שהחברה שלי הולכת לכיוון לנכון, אני צריכה להביע עמדה. תמיד חשבתי לתומי שאני מנסה לתרום משהו קטן כדי להפוך את המדינה הזאת לטובה יותר, את החברה הזאת למתוקנת וצודקת יותר. ופתאום אני גיליתי שאני אויב העם. יש אחריות לכל אחד ואחת מהשותפים בחברה דמוקרטית למצב שלה, ויש אחריות לכל אחד ואחת מאיתנו לקום ולעשות מעשה כדי להגן על הדמוקרטיה שיקרה לכולנו. אני חושב שבאמת המאבק סביב ההפגנות בשייח ג'ראח הוא דוגמה מצוינת לשילוב כוחות של מאבק עממי מן השטח, של פעילים לא ממוסדים, לא מאורגנים, שיזמו את ההפגנות השבועיות שם, תוך התנכלות מאוד חריפה, מדיניות של יד נוקשה מצד המשטרה. אחד החוקים שמקדמים כרגע זה חוק, זה תיקון לחוק שנקרא חוק למניעת הסתננות, אבל לאחרונה יש ניסיון לערוך בו תיקון כך שאפשר יהיה לעצור מבקשי מקלט וגם להשית עליהם מאסר לתקופות מאוד מאוד ממושכות, כאשר שוב אחד הדרכים לגרום לכך שהדבר הזה יראה בסדר זה שלא קוראים לאנשים אלה מבקשי מקלט. זה לא החוק למניעת מבקשי מקלט, זה החוק למניעת הסתננות. אז אחד הדרכים לגרום לכך שתתקבל לגיטימציה על ידי זה ששוב ושוב ושוב אנחנו מוצאים שאנשים בממשלה קוראים למבקשי המקלט מסתננים, מסתנני עבודה. ההבנה ששוויון בסיסי בא לידי ביטוי על ידי השונות, ואם השונה הוא שווה, אנחנו דמוקרטים. כי בלי דמוקרטיה במדינת ישראל לא תהיה מדינה. זו הנשמה והנפש של המדינה הזאת.